בזמן שהישראלים נוהרים לדובאי וחולמים אולי על בוטן, יש מדינה אחת בגל הנורמליזציה האחרון שלא שמענו ממנה יותר מדי. סודן. היחסים אמנם נורמלו, אבל בשלב הזה זה רק על הנייר. זמן טוב לצלצל לשאול אותה מה נשמע במסגרת פינתנו מעבר לקו. שלום רועי קייס. שלום מיכל. כן, אז ממש כמעט בלי ששמנו לב נחתם ההסכם הזה. נכון, קודם כל באוקטובר הייתה את הצהרה הראשונית על נרמול היחסים, אבל בשבוע שעבר ביום רביעי, בלי הרבה סיקור תקשורתי, חתמו בחרטום על הסכמי אברהם, כלומר סודן הצטרפה באופן רשמי להסכמים האלה. נזכיר שההסכמים שהחלו בחודש אוגוסט עם האמירויות, אחרי זה בחריין, סודן הייתה השלישית ובהמשך מרוקו, וצריך לומר שסודן הצטרפה להסכמים האלה אחרי שקיבלה הבטחה מארצות הברית, וארצות הברית עמדה בה ששמה יוסר מרשימת הטרור, שם היא הייתה עוד משנות ה-90, זכר למעשים של ולתקופה של רודן עומר אל בשיר. ואולי כזכר לעניין שמדובר באמת בעניין כלכלי, מי שהגיע לחתום על ההסכמים האלה היה שר האוצר האמריקני מנוצ'ין, ומי שהיה שם הוא שר המשפטים הסודני במעמד הזה. בואי נשמע באמת מה הוא אמר במעמד הזה בהקשר של ישראל. הנה. בינה על העלאקת בינה השעוב המוכתליפה, לא סיימה אצחאב הדיאנת האיברהימיה והתקפת המוכתליפה המוג'ודה פי המנטיקה, דמן אסאסי מן אגלי בינה עלאקת דיפלומסיה בין כל שעוב המנטיקה. טוב, אז חתימה יש, אבל זה עוד קצת מדשדש, ההסכם הזה. נכון, תראי, אם אנחנו עושים השוואה למדינות האחרות, לאמירויות, לבחריין, אפילו למרוקו, שהצטרפה לאחר מכן, אצל סודן נראה שהדברים הולכים מאוד לאט, המשלחות הישראליות עדיין נוחתות בחשאי, בחרטום, משלחת סודנית עדיין לא ראינו פה, ובהקשר הזה אנחנו באמת במסגרת פינתנו עשינו שיחה לחרטום, לאיש עסקים, מאוד מאוד מעניין, אבול קאסם בורטום, שהוא גם פוליטיקאי לשעבר, חבר פרלמנט לשעבר, שהוא למעשה ניסה להגיע לכאן עוד באוקטובר, כשהכל היה מאוד ראשוני, והוא אומר לנו בשיחה שהוא מאוד מקווה, כמו סודנים אחרים, שאחרי החתימה של סודן על הסכמי אברהם, אז גלגלי הנורמליזציה ינו הרבה יותר ממה שראינו עד עכשיו. הנה קטע מהשיחה שקיימנו איתו. חוטווה מתקדמה בתטוויר העלאקה עם ישראל. מופתרת תבגע העלאקה אקסר ג'דיה, מופתרת יפתח ספרת, יפתח טיירן בין הדולתיין. אין חריסין אינו העלאקה ما تبقى عبارة عن اتفاقيات ورق، يعني السودان محتاج إلى إسرائيل وإسرائيل محتاج إلى السودان. نو متصيان، אז למה זה לא קורה? נכון, אז פה נשאלת השאלה, מה תוקע את הנרמול הזה? אז תראי, צריך לומר שסודן קצת מפולגת בהקשר הזה, לפחות מבחינת ההנהגה. יש שם אחרי שלטון רודן אל בשיר, שלטון סמי צבאי, סמי אזרחי, יש כל אחד מושך לכיוון אחר. המועצה הריבונית בראשות הגנרל עבד אל פתאח אל בורהאן רוצה מאוד את הנורמליזציה עם ישראל, אבל ממשלת סודן בראשותו של הכלכלן עבדאללה חמדוק פחות נלהבת מהנושא. בסוף ידו של הצבא הייתה על העליונה, אבל לא כל כך מרוצה. רוצים מכך, וצריך לזכור שבסופו של דבר סודן במשך שנים, עשרות שנים, האזרחים שם התחנכו על זה שסודן היא בירת שלושת הלאווים, זאת שימנה הצעה הקריאה לא לדיאלוג עם ישראל אחרי מלחמת ששת הימים, אז נערכה שם פסגת הליגה הערבית. וההקשר הזה שאלנו את איש העסקים הסודני ששוחח איתנו מה דעתו בנושא ואיך הוא מסביר את האיטיות הזו, זה מה שהוא אומר לנו. הנה. קאפה עליה 60 שנה תובס ضد ישראל. احنا ما حنقدر خلال شهر او شهرين او ثلاثه نقدر نغير عقليه الناس. انه هذه الحكومه هي عباره عن احزاب سياسيه، هي لا زالت متمسكه بالعقليه القديمه. المجتمع السوداني اللي هو يمثل غالبيه عظمى اكثر من 99% ليس له علاقه بهذه الاحزاب، هو يرحب تماما بالعلاقه مع اسرائيل. ורק נגיד מיכה שאולי הביטוי הפומבי היחיד של ההסכם הזה הוא פגישה באום שנערכה בנובמבר בין השגריר שלנו ארדן לבין השגריר הסודני, זה מה שיש כרגע. וההקשר הזה נגיד שבורטום, האיש עסקים הזה, ניסה לארגן, הוא מנסה עדיין לארגן משלחת של עשרות ידוענים סודנים כדי לקדם את השלום העממי. בינתיים זה לא הולך, הוא מקווה שזה יקרה בקרוב, בואי נראה מה הוא אומר לנו על הניסיונות שלו. ולמרבה ההפתעה דווקא הצד הסודני לא זה שמכשיל את זה. הנה. أنا تبنينا وفد شعبي فيه 50 شخص أو 60 شخص لشخصيات مشهورة
لما نشوف والله فنان مشهور أو رياضي مشهور أو إنسان وطني مشهور راح إسرائيل، هو عنده معجبينه، وبالتالي حيدافع عن القضية وحيتبنوها تأخير من الجانب الإسرائيلي. مرات ممكن تكون مقبولة، يعني زي ما ذكرت لك الكورونا، الفحص الأم، يعني في تفاصيل تانية. טוב, ההסכם שנחתם, אבל בינתיים רק על הנייר, נקווה שזה יהיה קצת יותר מזה. רועי קייס, תודה רבה. תודה.